שלום כולם, וברוכים הבאים לעוד סרטון שהוא נראה לי חצי סיפורים מהחיים, חצי מאה דרכים להפחיד בנות שלי. אני אשים את זה עדיין במאה דרכים להפחיד בנות שלי. כן, ולגבי 10 המורות הכי גרועים שהיה לנו בבית ספר יסודי, חלק 3, אז תחכו, כי אני לא יודע מתי זה הולך לצאת, אוקיי? אז כן, בעצם בואו נתחיל. אז בעצם למה שאני אומרת כל זה? כי הסיפור הזה סובב את בנות דודות שלי והוא קרה היום, אבל, כן, דרך אגב, סליחה על ההפסקה שלקחתי מיוטיוב, שלחתי לקמפינג. אז כן, אני אעלה ליוטיוב רציף עכשיו, שוב פעם פינה שבועית וזה, ונראה לי שהשבוע היה לנו גם ספיישל, הסרטון המאה. אז כן, אז בואו נתחיל. בעצם זה הכל התחיל שחזרתי מהקמפינג, התקלחתי והלכתי ישר לארוחת צהריים. בארוחת צהריים זה היה כל המשפחה שלי, דוד שלי, דודה שלי, דוד שלי זה, ואז דודות שלי היו שם גם, כמובן. אז סבא שלי, שהוא מסיירת גולני, שמי שלא יודע מה זה, זה כאילו הצבא רק היותר מפחיד, כאילו. אם אתה יש חייל רגיל, שזה סבבה, אז יש חייל גולני, שאתה הולך למות כנראה. ובאנגלית נראה לי קוראים לזה מרין. אז כן, כמו דום גיא בעצם. אז כן, ואז סבא שלי מתחיל לדבר על איזה פעולה אחת שהוא היה בה. וכן, עכשיו, הסיפור, אני לא נראה לי אם אני יודע, יכול לספר את הסיפור הזה, כי מי יודע, אולי זה סוד מדיני, וכן, והולכים לראות לי בראש, כן, אז בקיצור הסיפור זה בערך משהו כזה, אוקיי? הסלאביסט החיים שלי, אז כן, בעצם הוא הלך בשדה מוקשים, והבחור מאחוריו התפוצץ, והבחור מלפניו התפוצץ, כן, זה בערך הסיפור. אז הוא התחיל לדבר על גם איזה משהו אחד ש... ואז דודה שלי הזכירה איזה פעם אחת ש... זה היה איזה תאונה אחת בבית ילדים, לא יודע, שנכנס מחבל. לא, שוב פעם, מלא סיפורים. ואז סבא שלי מדבר על זה גם איך זה סייר דולני. כן, אז כן, אז בעצם, כן, וכל זה שומעות בנות דודות שלי. עכשיו, למזלנו הרב, הם לא באמת שמעו את זה, כי בת דודה שלי, הם קיבלו מתנה, לא יודע, זה משהו כזה שצריך לשים אותו בתוך התנור, ולפסל ממנו, וליטרלי פשוט... בוא דודה הקטנה לא הצליח, אז התחילה לצרוח ולהתפרע. כן, ובעצם בדודה שלי הגדולה כן שמה, אז היא התחילה לפקוד וכזה, וזה יבוא מחבל גם אליי, גם אני אתפוצץ. כן, בגלל שסבא שלי סיפר לה את הסיפורים המאוד תמימים שלו מהצבא. ובעצם כן, זה בערך כל הסיפור. כי אחרי זה הלכתי שעות צהריים, והם התחילו לטרוק דלתות כמו משוגעות, ופעם אחת הם אפילו נכנסו לתוך החדר שישנתי בו, התחילו לקפוץ על המיטה, וזה היה מעצבן. ועוד משהו שקרה זה שבעצם הם הלכו לבריכה, ואחותי הקטנה כמעט טבעה, ואז בדודה שלי הלכה, ובדודה אחרת שנשארה, והיא נראה לי ישנה שם עכשיו. אז כן, לייק סאב, היום אני הולך לעלות 5 סרטונים, כן, זה הסרטון השני כבר, אני מתכנן שיש סרטון שלישי, ויש לי כבר רעיון לרביעי, וכן, נתראה בפרק הבא. דרך אגב, הפרק הזה זה הטאמנייל, הוא... למה אני אומר לכם את זה? אתם ראיתם את זה 5 דקות, לפני 5 דקות. אז כן, הטאמנייל, כפי שאתם שמתם לב, הוא עם אימוג'ים חדשים, כי נמאס לי כבר מהאימוג'ים של שיומי. אז כן, אימוג'ים חדשים שהפלצתי מאיזה אפליקציה של אימוג'ים. אז כן, האימוג'ים האלה של אפל. אז כן, ביי. לייק סאב, המילה הסודית להיום היא סיירת גולני, ונתראה בפרק הבא.